למה אנשים בגילי צריכים לחיות בצורה הזאת? אני נשוי 3 שנים, מילד בן 10 חודשים, כמעט 70 שקל, זה רק מטרנה. תוסיף לזה טיטולים, תוסיף לזה דייסה לילד, אתה כבר ב-200 שקל וזה רק לשבוע. לא זוכר אף שנה כזאת שאני ממש ככה מתלבט איפה להיכנס ואיפה לקחת ואיפה לקנות. מישהו פה צריך לקחת את המושכות לידיים ולהחליט איך עוזרים להם.